תנועת התקרבות והתנגשות, לוח אוקיאני מתחת ללוח אוקיאני. שקיעת הלוח אל תוך המעטפת גורמת לדחיסה חזקה ולחיכוך חזק בין הלוחות. הדחיסה גורמת לכימות שכבות הסלע של קרקעית האוקיינוס וליצירה של שרשרת איים. החיכוך בין הלוחות והשקיעה אל המעטפת של הלוח האוקיאני גורמים להתכת הסלעים למגמה במעמקי המעטפת. המאגמה מתפרצת אל פני השטח בהרי געש רבים שהאיים בנויים מהם. פעילות זו גורמת גם לזעזועים רבים במגע שבין שני הלוחות ולרעידות אדמה רבות.